גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, הדס ניסן ואבנר מרב. אז אמרתי לו, אין בעיה, אני אסתדר לבד, אתה יכול לנסוע לגרמניה, ואז ינאי השאיר אותי פה לבד. ברוכים הבאים לפרק 41 של גיקאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אני אבנר ואני גיק יוצר וקומיקסאי, או בראשי תיבות, גיק. בעקבות נסיעתו של ינאי בנוח לפסטיבל בגרמניה, אני אאייש את כיסא הפיקוד השבוע, יחד איתי הגישו את גיקאוט. הדס ניסן. ו... רועי ברדה. אז מה היה לנו הפעם? היקום הקולנועי של מרוול גדל, נהיה יותר סטרנג' והולך מכות עם יקומים אחרים, הזקנים של עולם הגיק זוכרים לעדנה מחודשת, מלא מלא חדשות סטאר וורס, הקרוס אוברים מגיעים לטלוויזיה, דיון אלים במיוחד על משחקי וידאו, והגיק קומנדיישן של הדס. אז בואו נתחיל, כמו בכל שבוע אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק, מבזק החדשות. כל הקליפים, התמונות והנושאים שאנחנו מזכירים במבזק זמינים לצפייה באתר שלנו, geekster.co.il/geekout, תודה רבה להדס. יש במאי לאנטמן, אחרי עזיבתו של אדגר רייט וחיפושים די ארוכים, אולפני מרוול הצליחו לאייש את כסף במאי לסרט על האבנג'ר שיודע להתכווץ ולגדול. מי שיביים את הסרט הוא פייטון ריד, שביים בעיקר קומדיות כמו מעודדות צמודות, והצד שלו, הצד שלה, ויסמן הוא... די קומי. גרוע. לצד ריד, התסריטאי אדם מקיי, שכתב את שני סרטי אנקורמן, הצטרף גם הוא לסרט, והוא ישכתב את התסריט. עם הסרט הזה, זה הולך להיות סרט קומדיה של פול רד. לא, כאילו, זה קצת מוזר. הסרט עתיד לצאת ביולי, בשנה הבאה. ואם כבר ביקום הקולנועי של מרוול, אסקינן, יש במאי לסרט דוקטור סטרנג', סקוט דריקסון, שידוע בעיקר כבמאי של סרטי אימה, יהיה האיש שיביא את הסורסרר סופרים למסך הגדול. בנוסף, ייתכן שבקרוב נדע מי יגלם את הדמות. האתר דדליין הוליווד מדווח ששני המועמדים המובילים לעטות את הגלימה האדומה עם השפיצים, והשפם הטום סלקי הם בנדיקט, אני מופיע בהכל קמברבאץ', וטום בתפקיד הכי מוכר שלי לא ראו לי את הפנים הרדי. אחד מהם הולך להיות The Sorcerer Supreme, אנחנו נראה, נחכה ונראה. ועוד ביקום הקולנועי של מרוול, מרק רפלו, Hulk not only smash. הולק פיל 2. השחקן מרק רפלו, שגילם את ברוס בנר, הענק הירוק בסרט הנוקמים, אמר לטוטל פילם שבסרט ההמשך, Avengers Age of Ultron, יש לו תפקיד גדול יותר, מורכב יותר, ובעל עומק רגשי יותר. אולי נראה אותו, נזכה לראות אותו מזיל דמעות ירוקות. You wouldn't like me when I'm sad. בכל מקרה, הסרט יגיע למסכים ב-1 במאי 2015. תערוכת E3 נפתחת השבוע, התערוכה נקראת Electronic Entertainment Expo, או E3 בקיצור. הבנתי. כן, זו התערוכה השנתית של תעשיית המשחקים, בה מפתחים ומפיצים מציגים את המשחקים הממשמשים הבאים, זו תערוכה סגורה, אז אין מעריצים. רגע, המשחקים הממשמשים זה קינקט? לא, זה מישמישים. אוקיי. התערוכה נפתחת ב-10 ליוני, נמשך 3 ימים, וכמובן שאנחנו נדווח לכם את כל החדשות המעניינות בשבוע הבא. תמונות ראשונות מתוך הסרט החדש של שליחות קטלנית שוחררו לרשת. בתמונות אנחנו רואים את ג'יי קורטני ואת אמיליה קלארק שתגרלם את שרה קונור, לבושים ממה שנראה כמו מדי בית חולים. מאחוריהם... חשבתי שאתה אומר מדי בית. מדי בית חולים. כן, הם מאוד נראים חולים מאוד. מאחוריהם אנחנו זוכים לראות גם את מי אם לא ארלונד שוורצנגר שחוזר לתפקידו בתור הרובוט T-800 שכבר נראה זקן יחסית לרובוט. I'm not too old to be in this movie. הסרט טרמינטור ג'נסיס אמור לצאת לאקרנים ביולי 2015. ובהמשך אנחנו נדבר על הזקנים של עולם הגיק. מלא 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 חדשות סטאר וורס השבוע. כן, בהחלט. יש לנו שני לוקים נשיים חדשים סטאר וורס לפרק 7. לופיטה ניונגו, אני מקווה שאמרתי את זה נכון, היא זוכת האוסקר. זה השם של הדמות? לא. זה השם של השחקנית, אוקיי. כן, היא קנייתית, אני חושבת. היא זוכת האוסקר מ-12 שנים של עבדות. וגוונדולין קריסטי, שאנחנו מכירים כבריאן במשחקי הכס הגדולה, צהובה הזאת. אין לו הכל הסרט השביעי בסדרה של מלחמת הכוכבים. אנחנו לא יודעים לאיזה תפקידים, כמובן שהכל זה סוד וסוד וסוד. הדבר היחיד שאנחנו באמת יודעים זה שהם ליקו את הקאסט המקורי לתפקידים המקוריים שלהם, וזהו, פחות או יותר. טוב, עוד ידיעה על סטאר וורס. לפני מספר שבועות דיווחנו על 3 סרטי ספינוף שהצטרפו לטרילוגיה החדשה של סטאר וורס, וראיתי מדווחים כי את אחד הסרטים יביים ג'וש טרנק, שביים את קרוניקל, סרט סופר גיבורים מחתרתי, וכרגע שוקד על הגרסה המחודשת לפנטסטיק פור, אז אני אישית חושב שזה מגניב מאוד שהוא הולך להיות בהגה של אחד מהדברים האלה.
עוד ידיעה על סטאר וורס, האתר TMZ הדליף השבוע לרשת מעל 60 תמונות מאתר הצילומים של פרק 7, ביניהן תמונות של רכב החלל המילניום פלקון, המוכר לנו מהטרילוגיה המקורית. על פי התמונות נראה שהחללית נבנית פיזית בגודל מלא. בתגובה, במאי ג'יי ג'יי אברמס העלה תמונה לטוויטר במופיע פתק עליו רשום, הלוואי שאנשים יפסיקו להדליף תמונות מפרק 7 ולהעלות טיעונים, טענות מגוחכות שהמילניום פלקון מופיע בסרט. הפתק היה מונח על לוח השחמט חלל מהמילניום פלקון, אותו ראינו בפרק 4. ג'יי ג'יי אברמס אוהב להטל במעריצים. אוקיי, הנה משהו קצת קונטרוורשל. האם ייתכן שנראה את ספיידרמן באבנג'רס 3? דיווחים ברשת דיברו הרבה שבועות האחרונים על כך שמרוול, שמחזיקה בזכויות על הצעצועים של אקסמן, מנעה מאולפני פוקס לשווק צעצועים של הסרט האחרון בסדרה, Days of Future Past, כדי לפגוע בהכנסות שלה מהסרט. יוצר הקומיקס רוב ליפילד, שגם יצר את אקספורס, היה במרוול, והוא ייסד את אימג' קומיקס במקור, הוא צייץ בטוויטר שלו שאכן כך הדבר, והוא אפילו בציוץ מאוחר יותר חזה שיתוף פעולה עתידי בין סוני ומרוול שעשוי להביא את ספיידרמן לסרט שלישי של האבנג'רס. תשמעו, זה פרשנות אישית שלו, הוא לא נראה שהוא באמת קיבל דיווחים על זה, אבל הוא בכל זאת בן אדם שמקורב לצלחת ומכיר, אבל עם בטן מלאה על מרוול, אז אנחנו נרחיב על זה בהמשך. זה רשמי, החץ והפלאש ייפגשו על המסך הקטן. מפתיע. ראינו את זה, ראינו את זה בטריילר, לא? כן, אבל עכשיו זה ממש רשמי. כן, זה סופר רשמי. אוקיי. גרנט גסטין, השחקן שגילם את ברי אלן בסדרה החץ, ובקרוב גם בסדרה משלו, הפלאש, אמר בראיון לאתר IGN, שהוא לא יודע בדיוק אילו דמויות יגלשו לסדרות אחת של השנייה, אבל הוא יודע שקרוס אוברים בהחלט הולכים לקרות בין שתי הסדרות. בנוסף לשני הגיבורים האלו, מסתמן שנייטווינג יקבל הופעת אורח בחץ. השחקן סטיבן אר מקווין העלה שבוע תמונה לחשבון הטוויטר שלו, בה הוא מצולם יחד עם סטיבן אמל, כוכב החץ, ותייג את התמונה עם ההשטג חץ ונייטווינג. נחכה ונראה, נשמע מעניין. יש טריילר ראשון לסיילור מון קריסטל, נכון? שאתה מכיר את זה? כן, אני מכיר את זה, זה אנימציה יפנית. כן, זה רימייק לסדרת מנגה ואנימה נוסטלגית מה-90s. היה את זה בערוץ הילדים בדיבוב לעברית לפני 10 שנים, אני חושבת. אני לפני 10 שנים כבר לא הייתי ילד. יש פרקים ביוטיוב אם אתה רוצה. הסדרה מספרת על חבורת ילדות בנות 14 עם כוחות קסם שנלחמות ברשע. הפרק הבכורה של הסדרה ישודר בחודש הבא ביולי. טוסטי! אחרי גל שמועות בשבועות האחרונים, עכשיו זה רשמי, משחק המשך למורטל קומבט יצא בשנה הבאה. אולפני וורנר ברדרס ונדר אלמס שמפתחים את המשחק, שיקרא מורטל קומבט אקס, שחררו טריילר עקוב מדם, שבו רואים את שתי הדמויות המוכרות, סקורפיון וסאב זירו, בקרב שנראה בעיניי פשוט מעולה ונאמן לרוח המאוד מאוד אלימה וגור של הסדרה הזאת. אני מאוד אהבתי את הטריילר הזה, ובטוח נשמע עוד פרטים ב-E3 השבוע. נכון. ומה לעזאזל? יש מחזה סופרמן בפיתוח. כן. אומן האשליות מורגן סטרבלר, ואני מקווה שאמרתי את זה נכון, הוא כתב מחזה מקורי בכיכובו של סופרמן, ומבוסס על הקומיקס מ-92 מותו של סופרמן. אוקיי, דומסדיי. כן, ביחד עם דומסדיי. סטרבלר מתכנן לעשות פיץ' לדי-סי קומיקס, הם עוד לא הגיבו לרעיון הביזרי הזה. זה יהיה מחזמר? אני מאוד מקווה שלא. הפעם סוף סוף יראו באמת את החוטים. כן, לשם שינוי. זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה. כנראה שזה לא חשוב. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ לנו על נושא לפרק הבא, אתם יכולים ליצור איתנו קשר בפייסבוק, Geekout נמצאת תחת Geekster בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @geekout.il, והמייל שלנו הוא geekout@geekster.co.il, אותי אפשר למצוא בפייסבוק, אבנר מרב באנגלית עם Y או בעברית עם יוד, או בטוויטר כרוכית אבנר 82. הדס, איך אפשר למצוא אותך? אני הדס ניסן, אפשר למצוא אותי ככה גם בפייסבוק וגם בטוויטר. מפתיע. רואי, איך אפשר למצוא אותך? אפשר למצוא אותי בפייסבוק, אפשר למצוא אותי בפייסבוק, תחת רואי ברדה, או בטוויטר תחת רואי בירדי. מגניב מאוד. גיק טאג. השבוע אנחנו דיברנו על זה שיש קרוס אובר מאוד מאוד מפתיע על של אירו ופלאש. מאוד מאוד הופתענו לשמוע את זה. זה כל כך מפתיע. אירו הופיע בערך בכל טריילר אפשרי לפלאש, והפלאש הופיע באירו. אבל לא, השבוע אנחנו רוצים לדבר אולי על קרוס אוברים קצת פחות. אגב, קרוס אובר מגניב, יש גם קרוס אובר של סימפסונס ופמילי גיא שאותו הולך לקרות. שמעתם על זה? באמת? אני לא מעריצה גדולה של פמילי גיא לצערי. לצערך, באמת, בגלל שפמילי גיא זה סדרה מצוינת. אבל לא, יש זה, ואני פשוט, אני לא יודע אם הוא יהיה בצהוב סימפסון או בלבן פמילי גיא, אבל זה קרוס אובר שלדעתי או ששודר או שמשודר ממש בימים קרובים,
בכל מקרה זה צריך להיות מגניב מאוד. אוקיי, אז בואו נדבר על קרוסאוברים. קרוסאוברים של סדרות שלא היינו חושבים, שפחות obvious מ-Arrow ו-Flash. רואי, איזה קרוסאובר? אני הייתי רוצה לראות קרוסאובר בין איך פגשתי את אימא לסוכני שילד, שכמובן קובי סמולדרס משחקת בשניהם. אני רוצה לראות פרק שבו רובין אומרת לטד שהיא לא יכולה להיות איתו, בגלל ש... היא בעצם קוראים לה מריה היל, והיא סוכנת של סוכנות סודית בשם שילד, והסדרה תיקרא איך לא שמתי לב להיידרה. אני רוצה, אתה ראית את הטריילר המזויף הזה לדוקטור הו ושרלוק? אני רוצה כזה. כזה. או כזה, או קרוס אובר במשחקי הכס ופוני קטן. אוקיי. השני נשמע לי יותר רגיוני. האמת שגם אני הלכתי על How I Met Your Mother, או איך שאני קורא לזה, איך פגשתי את אמא שלך. אז אני רוצה לראות קרוסאובר בין How I Met Your Mother ובין The Walking Dead, שברני סטינסון מגיע לעולם של The Walking Dead ומסביר מה הדרך הכי טובה להתחיל עם זומבית. רמז, צריך בשביל זה המון שכל. מוקדם יותר דיברנו על דוקטור סטרנג', הוא מקבל סרט משלו, מסתמן סרט בכיוון קצת אימה, כאלה בן אדם שהוא סופרנטרל, ובו החלטנו לדבר, להסביר קצת למאזינים הנאמנים שלנו על מי הוא ומה הוא דוקטור סטרנג', דוקטור סטיבן סטרנג'. טוב, אז בוא נתחיל לומר, זה אחד הדמויות שמבחינת כוחות הוא החזקות ביקום של מרוול, הוא מאוד מאוד חזק, יש לו כוחות קסם כמעט בלתי מוגבלים, והוא בעצם נוצר באיזשהו מקום כייצוג קומיקסי של תרבות האסיד של ה-60s, באמת, כי המהדורות, בעיקר הראשונות שלו, אם תראו, זה ממש כאילו כמו טריפ, הוא עובר בין ממדים, זה ממש דברים כאילו צבעוניים, זה ממש נראה כמו טריפ של האסיד, פסיכדלי לגמרי, אבל אתם יודעים, הוא היה בכל זאת חבר, הוא לא דחקו אותו לשוליים, הוא היה במיינסטרים, הוא היה חבר ב-New Avengers, ב-Defenders, ב-Illuminati, כן, ה-Illuminati, יש שם גם Black Panther ופרופ פרופסור אקס, אילומינטי זה דווקא חבורה מאוד מעניינת, גם ניימור אם אני לא טועה. סטיבן סטרנג' נורו-כירורג מצליח, אבל מניאק. כמו האוס. כן, כמו האוס, וגם קצת כמו טוני סטארק, אגב. ואז הוא, רק שהוא היה נורו-כירורג, והוא היה סוחר נשק. זה יכול להיות גם אחלה קרוסאובר, האוס ודוקטור סטרנג' עם בן אדם אחד, כאילו האוס עם כוחות. עברנו כבר את הגיק-טאג של הגיק קרוסאובר. אז הוא נפצע בתאונת דרכים, הוא איבד את היכולת שלו לנתח, התחילו לו רעידות בידיים, והוא אחרי שקץ, הרופא המערבי, קץ בכל שיטות הריפוי המערבית, מצא איזשהו מומחה בהימאליה, שקראו לו The Ancient One, שהוא אמור לרפא אותו, אבל אז הוא נהיה השוליה שלו, ונהיה קוסם, ואז בסוף לימודיו הוא חוזר לסנקטורום, סנקטורום בגרינג' וילג', שזה ככה נקרא הבית שלו. זה מה שקורה, שאתה הולך לרפואה אלטרנטיבית. לגמרי, אתה חוזר, כן, אשכרה, זה כמו שמטיילים בהודו, אתם יודעים, הוא היה רופא, חזר, חשב שהוא סורסורר סופרים. כן, עוד דולפין. אחי, הייתי בהודו, פגשתי קוסם, חבל לך על הזמן. אתה חושב שהם ילכו על קסמים בסרט? כאילו, עד עכשיו הם ניסו כאילו להסביר קסמים עם עניין של זה מדע שאנחנו עוד לא מבינים. בטוח יהיה, מה? תחשבי על לוקי, תחשבי על הלוקי פוקיסטיק. השאלה היא אם הם ילכו על קסם שהוא קסם, כאילו להטיל קסמים, או שהם יעשו את זה כאילו פסודו מדע קסום כזה, כמו שהם עשו בסור. הם יעשו את זה כאילו... על טבעי, לא קסם, אולי לא יזרקו כל כך את המונח קסם באופן כזה בוטה, אבל לגמרי יעשו שימוש. גם את רואה לפי הבמאי שבחרו, הוא ביים את, איך זה נקרא, ברח לי השם של הסרט האחרון שהוא ביים, אבל לא משנה, זה סרטים שהם מאוד מאוד כאילו סופרנטורל, מאוד כזה רוחות רפאים, וזה לדעתי הכיוון שהסרט ילך. גם זה שרוצים את, או את קמברבץ' או את טום הרדי, זה שניים אנשים שיודעים לשחק דמויות אפלות. אני בעד קמברבץ', אני קמברביץ' ידועה. יופי, את בעד קמברבץ' והכל, אני חושב שהוא גם יהיה קמברדובו של פילסברי. כן, בהחלט. כמה שיותר, יותר טוב. כן, אז זהו, לא, אבל דוקטור סטרנג' כאילו זה דמות ש מן הסתם לא פתחו איתה, כי זו דמות שצריך למעריצים יהיה קצת סבלנות לפני שהם מציגים אותה למיינסטרים שהוא היום עולם הסופר הירו הקולנועי. זו דמות שהיא מורכבת והיא מעניינת, והרי דיברו על ג'וני דפ בזמנו לעשות את זה, אני שמח שלא ליקו את ג'וני דפ, כי אני לא חושב שהוא מתאים לזה. הוא גם לא כל כך תקופה של פריחה, בוא נקרא לזה ככה. הוא לא בסיום. הוא גבוה. לא ממש. הם הגיעו למצב שהם יכולים להרשות לעצמם עכשיו לשים דמות כמו דוקטור סטרנג' בסרט עתיק תקציב. כמו שהם עושים עכשיו עם שומרי הגלקסיה, אז אלו לא דמויות שכל אולפן היה אומר, יאללה, בוא נזרוק על זה מיליוני דולרים ונעשה מזה סרט. עכשיו אנחנו חושבים שהחפצים הקסומים שלו, כמו ה... אין אגמוטו וכל הדברים האלה. ספיר ואגמוטו. הוא כנראה יהיה
אינפיניטי ג'ם, אף על פי שהוא לא כזה בקומיקס. אבל רואים את הספירה גם אותו בהיכל של אודין לשנייה, בתור אחד, יש קטע שרואים את אחד האביזרים של דוקטור סטרנג', את הכדור בדולח שאיתו הוא רואה את העתיד. אני חושב שהם כנראה יעשו מזה... נראה, אנחנו יודעים שהם מנסים לבנות את האינפיניטי גונטלט. כולנו בעד. מוקדם יותר דיברנו על זה שהגיקים, הזקנים של העולם הגיקים נשארים וממשיכים, עיין ערך ארנולד שוורצנגר בטרמינטור, ועיין ערך כל החברים שחוזרים לסטאר וורס 7, מרק המיל והריסון פורד, ותמיד, קרי פישר, קרי פישר? קרי פישר. קרי פישר, כן. וגם הרובוטים וצ'ובאקה. בדיוק, אבל רק יותר צ'ובאקאי. רק יותר נשמע כמו צ'ובאקה ופחות נשמע כמו יונה. כן, אבל זה לא רק זה, גם תראו כאילו כמה זקנים יש לנו בעולם הגיקים, מייקל דאגלס למשל, שהולך להיות עכשיו, הולך להיות הנק פים באנטמן, ובל נשכח, זה לא נראה עליו, אבל סמואל ג'קסון בן 65. באמת? כן, זה מדהים לחשוב שבן אדם, אבל הוא בן 65. גם פטריק סטוארט, הוא לא מזדקן אף פעם. וכל, אתה יודע, השחקנים השקספירים האלה, יש את הריסון פורד שעשה גם את אינדיאנה ג'ונס. כן. יש את ברוס וויליס שעושה את המתים לחיות. או גוד. מתים לחיות, כן. מתים לחיות. היו צריכים לסיים את זה בשלוש וזהו. כאילו, כן. לא זה, אבל... זה... למרות שינאי מאוד אהב את ארבע ינאי, אתה לא פה, אבל הדעה שלך טועה. באמת? איך אפשר לאהוב אותו? לא יודע, הוא אהב את... לא, סליח, כן, הוא אהב את ארבע ולא אהב את חמש. אני חושב שזה בגלל ג'סטין לונג. אף אחד לא אהב את חמש. Okay, בגלל ג'סטין לונג, אני חושב שהוא אהב את ג'סטין טיים. אבל מילא אריסון פורד, הוא עוד נראה טוב, קרי פישר ומרק המיל נראים כמו פלסטלינה נמסה, כאילו. כן, הם ממש סקנים, מה לעשות? הם ממש סקנים. כן, אבל גם קרי פישר, כן, קרי פישר במיוחד, כי גם היו לה חיים מאוד מאוד קשים אחרי הסרטים, ירין, הייתה בדיכאונות, התמכרה לכדורים, והיא גם אמרה שאמרו לה, תורידי 30 קילו. כן. שליקו אותה לסרט. אבל באופן כללי זה נראה פשוט, אתה יודע, כאילו הם חוזרים אחרי 30-40 שנה לזיכיון ישן, ומנסים לגזור עוד צ'ק. תראי, אני באמת, הריסון פורד לא... אתה ראית את קריסטל סקול? לא. את אינדיאנה ג'ונס 4? מזלך. זה היה נורא. אבל לא, אבל הריסון פורד, אני חושב שהוא מבין שלושתם, באמת ביסס את עצמו הכי טוב אחרי הזה, כי מרק המיל, מה, לא היה לו את ווינג קומנדר, ואז היה לו את הג'וקר, הוא היה ג'וקר ב... הוא מדובב הכי מאוד מאוד מצליח, אבל באופן כללי, אתה יודע, זה פשוט נראה פתטי. את ההופעה בג'יין סיילנט בוב, ראיתם את זה? לא, אני כבר לא מזהים אותו. האמת שראיתי אתמול סרטון של מרק המיל עושה את הקול של הג'וקר, אומר ללוק סקייווקר שהוא אבא שלו. הוא כאילו עשה את זה עם עצמו. זה נחמד. אבל שימו לב שגם חלק מהיורשים כביכול, הם לא ילדים. כאילו, רוברט דאוני ג'וניור, אוטוטו בן 50, יו ג'קמן בן 45, כאילו, והם שניהם, כאילו, אחד מהם הוא הלידינג מן של מרוול סטודיוס, ואחד הוא הלידינג מן של פוקס סטודיוס, ושניהם הם גם לא ילדים. אבל זה לא עניין, הם לא חוזרים לזיכיון שהם עזבו לפני 30 שנה. מה יו ג'קמן עשה חוץ מ-X-Men ב-14 שנים? הוא היה בברודווי, הוא שר ורוקד מאוד יפה. האמת שזה נכון, הוא התגלה באוקלהומה, אם אני לא טועה. אני חושבת שהוא אוסטרלי. כן, לא. לא במדינה אוקלהומה, הוא מחזמר אוקלהומה. אוקיי. לא, אוסטרלי, כן. לא, אבל לא, הוא גם עשה את פרסטיג' שזה אחד הסרטים הטובים שנעשו עבר. כן, הוא היה בלימיז, אני חושבת. כן. אוי ובוי. אבל לא. אבל הוא וולברין, שזה נחמד, שהדמות לא מזדקנת, אבל... אבל הוא כן. אבל הוא כן. אבל הוא נעשה יותר ויותר עבה, משום מה. לא יותר עבה, יותר מוגדר. שרירי ו... מסל דפינישן יותר איזה. כן, זה מזמן. עכשיו נעשיכה, זה ניתן מאוד מוזרה. אני מקווה שכולנו נזדקן ככה. רואים? אני לא רוצה... טוב, כן. אבל אני לא רוצה שאת תזדקני ככה. לא, לא, אתה לא חושב שאני אראה טוב עם עוד איזה 20 קילו של שרירים? שאלה הבאה. אז זהו, אבל אתם יודעים, זה נחמד, אני חושב שיש אותה מקום הזה, שיש גם כבוד, גם תראו את סריאן מקלן, כאילו יש כבוד לזקנים, במיוחד בז'אנר הזה, כי גם בתרבות הגיק, הרבה פעמים הזקן הוא עדיין החכם, אם זה הקוסם, אם זה דמבלדור וכל זה. אבל הקאמבקים האלה הם נהיים קצת פתטיים, כי הם גם, כאילו המשחק בסרטים של הקאמבקים הוא די גרוע. שוורצנגר אמר, I'll be back. כן, אחרי שאני אסיים למשול בקליפורניה. מוקדם יותר דיברנו על הציוצים של רוב ליפילד שיצר את אקס-פורס וייסד את אימג' קומיקס, על מלחמת האולפנים, על זה שהוא אומר כאילו, השאט-אוט שאולפני מרוול עושים לפוקס, היה, בוא ניתן קצת רקע, היה דיווחים שמרוול שמחזיקים בזכויות ההפצה לבובות של כל הדמויות של מרוול, מונעים מפוקס להפיץ בובות של X-Men Days of Future Past, ובעצם, אם אתם רוצים בובה של Days of Future Past, זה פריט אספנים נדיר כאילו משנות ה-80, שזה די מגניב, אבל לא,
ליפילד, ליפילד ששוב, לא נציג רשמי ואומר את זה לגמרי על סמך תחושת הבטן שלו, אבל הוא מכיר קצת את הנפשות הפועלות. זה כל שמועות וקונספירציות, זה גם לא הדבר היחיד שהם עשו, הם גם מבטלים את הקומיק של פנטסטיק פור, כדי לפוק אותם. זה לא בטוח שזה יקרה. והם גם הורגים את וולברין. שזה יכול להיות גם קשור. אוי לא, הוא לא יחזור להיות בחיים דמות קומיקס אחרי שיהרגו אותו. כן, כי זה לא קורה עם מרוול בכלל כל שלושה חודשים. לא, תראי, אני קודם כל, אני נזכרתי כשקראתי את זה, אתם זוכרים את הציוץ של מקס לנדיס מחודש שעבר? מקס לנדיס, התסריטאי של קרוניקל, הוא אמר איזה קטע, לא, זה נורא מגניב שספיידרמן חוזר לאולפני מרוול, ואז חמש דקות אחרי זה, maybe I shouldn't have tweeted that, ואז הוא מחק את שני הטוויטים. כן, וכאילו, אז יש דיבורים, יש בחש, וגם זה עושה היגיון, כאילו איזשהו מקום שיעשו, שיהיה שיתוף פעולה. ולדעתי, סוני עכשיו כאילו שקצת, אתם יודעים, Amazing Spider-Man הרוויח, אבל אכזב בטח ובטח לעומת Days of Future Past. כן. ויכול להיות שהם מפחדים שאולי מרוול, אני לא יודע מי מחזיק בזכויות לבובות של ספיידרמן, אבל יכול להיות שמרוול, בטוח יש להם איזשהו כלי נשק בהקשר של ספיידרמן. אז מאוד יכול להיות שהולך להיות פה עכשיו שניים נגד אחד, ואנחנו נראה את מרוול, וגם אתם יודעים שאולי אם ייתנו למרוול סטודיוס את ההגה ב-Amazing 3, אז זה יחזיר קצת את המעריצים שהתאכזבו מהגרסה של 2. לא יודעת, יכול להיות שזה תלוי בהצלחה של סיניסטר 6, שאנחנו יודעים שיהיה גרוע. למה יהיה גרוע? כי זה, נו באמת. בסדר, תחכה ותראה. אני חושבת שבאופן כללי, כי סוני מתקשה כלכלית, אז יכול להיות שהם יעשו... שהם קירו יותר פלייסטיישנים. שהם מנסים לעשות שיתוף פעולה עם מרוול, כדי שהם לא יגיעו למצב שמרוול היו פה פעם, שהם בפשיטת רגל וצריכים למכור את כל הזכיונות שלהם. כן, וכך נוצר ה... כן, אירוניקלי. אבל אם ספיידרמן יחזור לאולפני מרוול, הם רשאים להשתמש בשתי הסרטים הראשונים כ... פריקוולים לספיידרמן חדש? לא, לדעתי. כי זה של פוקס, כאילו, זה... לא, זה לא של פוקס, זה של... לא, שני הסרטים של פוקס, הם יכולים כאילו להתייחס למאורעות שקרו כשספיידרמן היה שייך לפוקס, אם הוא יחזור ל... ספיידרמן לא היה שייך לפוקס אף פעם. לא לפוקס, סליחה. לסוני. לסוני, סליחה, סליחה. כן, מדובר על שיתוף פעולה. אם מדובר על שיתוף פעולה, אז דעתי, הם יכולים אפילו לקחת את אנדרו גרפילד אז איז בדמות שלו, ולהכניס לו ליקום שלהם. אני בגדול נגד שספיידרמן יחזור לאולפני מרוול, משני סיבות. יש סיכוי שנקבל עוד ריבוט בעשור הקרוב, וסיבה שנייה, כרגע שאני באופן כללי בעד המצב שהדמויות מפוזרות, אנחנו מקבלים יותר סרטי מרוול בשנה. רק כשאנחנו מקבלים 4 סרטי מרוול משלושה אולפנים שונים. אני נהנה כאילו מהמלחמה הזאת, כאילו, שתהיה כמה שיותר זמן. אני מבין את מה שאתה אומר, אני עדיין חושב אבל שאני, בתור חובב מרוול ובמיוחד חובב איבנטים, שכל מי שמכיר את האיבנטים של מרוול זה הולך ככה, מגניב, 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 וואו איזה מגניב! איזה חר של סיום. תמיד האיבנטים של מרוול הולכים ככה. אבל אני חושב שככל שדווקא שלאולפן אחד יהיה שליטה על יותר תוכן, אז יהיה אפשר לעשות יותר שילוב של התכנים. כמובן שהייתי רוצה לראות את הכל תחת מטריה, או שיתוף פעולה. תשמע, אם סוני ומרוול ישתפו פעולה, זה לא אומר שהם יוציאו פחות סרטים. זה אומר שאתה תראה פתאום הופעת אורח של אנדרו גרפילד באבנג'רס, או שפתאום יהיה לך את מיילס מוראלס, את ספיידרמן מהאולטימט יוניברס, שיש כבר מלא מלא טמבלרים על מי אמור לשחק אותו, ראיתי כאיזה מוקאפ של ג'יידן סמית' בחליפה שלו, דווקא לא, נראה, לפחות ויזואלית, מאוד מאוד מתאים. כשהוא על פוסטר ולא זז ולא מדבר ולא משחק, הוא נראה מעולה. ולא עושה קונג פו. איי, קראתי, מה? אני חושבת שכאילו באמת, אם הזכויות נשארות אל מרוול, אנחנו לא חושבת שאתם מקבלים אברנג'רס, כי הם היו עושים אקסמן וספיידמן בעצמם, בטח שלא מקבלים גרדיאנס, ובטח לא מקבלים אנטמן או דוקטור סטרנג'. אבל יש כבר מומנטום. עכשיו יש מומנטום, זה היה נכון לפני שהיו זה, אבל עכשיו המומנטום כבר קיים, ואם יעזבו, שוב, לא מדבר שהכל יחזור למרוול. שיתוף פעולה בין האולפנים, הרי מה כולם רוצים? מה כולם רוצים? The Ultimate. It's Pocket Fox. אוקיי. לא, הם רוצים כסף. The Almighty Dollar. אבל אם אני, ספיידרמן זה עוד הגיוני, אקסמן באותו יקום של האבנג'רס זה לא כזה הגיוני מבחינה קולנועית, זאת אומרת, כל העולם שונא מוטנטים, אבל היי, אוהבים את ספיידרמן, אוהבים. כן, נכון, אתה צודק, באמת, לגמרי, כאילו זה. אגב, זה גם למה אומרים שפנטסטיק פור ואקסמן, למרות ששני המשכים לפוקס, לא התקיימו באותו אולפן, אבל אנחנו נצטרך לחכות ולראות. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו שעלה אצלנו ברשת, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. השבוע הראפר 50 סנט התארח בתוכנית הלילה של ג'ימי קימל וקידם... חצי שקל. חצי שקל. וקידם את סרטו החדש לכאורה.
בתוכנית הראו קליפ מהסרט מליפיסנט, רק שבמקום אנג'לינה ג'ולי, זכינו לראות את 50 סנט לובש את הקרניים של מליפיסנט, זה הרבה יותר מפחיד מאנג'לינה ג'ולי, אני חייב להגיד. יש קטע בטריילר או בסרט מי שראה, שהיפיפייה אומרת לה, Don't be afraid, אז 50 סנט יוצא מהשיחים ואומר לה, I ain't afraid of no white girl. הסרט המפוברק נקרא מלי 50 סנט. הגיוני. ובסוף הקליפ הופיע כיתוב Get rich or die trying, שזה כמובן האנגרמה ל-Get rich or die trying. כן, נשמע מן. אני ארוץ לצפות בזה בקולנוע לפני מליפיסנט המקורי. כמובן. מוקדם יותר דיברנו על הטריילר החדש למורטל קומבט איקס, שהוא אחד המשחקים האלימים, מורטל קומבט בכלל זה אחד הפרנצ'ייז היותר אלימים שהיו אי פעם. אני כל כך אהבתי את זה בתור... לא, אני מדבר... מה? לא, אני אומרת, אנחנו חיים בעולם של GTA ו... כן, כן. סליחה, מורטל קומבט הוא יותר גורי מ-GTA. כאילו, הוא... אתה לא הורג בו זונות. או דורס אותן. נכון, אבל אתה כן שולף למישהו את הראש עם עמוד השדרה, ואתה כן משפט מישהו על השיפוט. זה דווקא די סטנדרטי בימינו. מתאים ש-GTA לימדו שזה מה שאפשר לעשות עם זונות, להרוג אותם ולדרוס אותם. כן, אתה צודק, כי זנות זה דבר מאוד מוסרי אחר. בקיצור, בואו לא נדון באמות מידה של מוסר כרגע. אבל באמת, יש את העניין הזה, שאני שומע את זה מאז שאני ילד, ובתור ילד שתמיד אהב תכנים אלימים, ותמיד חטף מכות, אני תמיד אומרים כאילו שתוכן אלים גורם לילדים להיות אלימים. ולא יודע, אתם חושבים שזה נכון? אני חושבת שזה שטות מוחלטת. מוחלטת. קודם כל, אני חושבת שבארצות הברית יש דווקא ירידה במקרה אלימות, באופן כללי, אף על פי שעושים בזה יותר היסטריה בפוקס ניוז, אבל בסופו של דבר, באופן סטטיסטי, יש ירידה. ומצד שני, אתה יודע, אני ואתה משחקים משחקים אלימים, רואים סרטים אלימים. אתה אי פעם ראית סרט ואמרת... מתי את ואני שיחקנו משחק? ביח. מה? לא משנה. משחקי וידאו? פיזית, כאילו, רפתם מכות? משחקי וידאו. אוקיי. זה גרם לך אי פעם לחשוב, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה ללכת ולראות למישהו בפרצוף. אבל הטענה היא שלילדים דברים נכנסים, כשכל שהגיל יותר מוקדם, ככה דברים יותר משפיעים עליהם, לא לאנשים בגילים שלנו, אבל אני לא מסכים. אני מסכים עם הדס, דווקא קראתי מחקרים שאומרים שילדים שמשחקים במשחקים אלימים מוציאים את האגרסיות שלהם במשחקים, ואז הם פחות מוציאים אותם פיזית. אז זהו, בגדול באקדמיה יש שני מחנות, בזמנו היה, עכשיו זה קצת יש יותר אפור, אבל בזמנו זה היה מאוד שחור לבן. היה את האלה שאמרו, כן, מי שצורך תכנים אלימים נהיה אלים, והיה את האלה אומרים להפך, מי שצורך תכנים אלימים יש לו קטרזיס מהאלימות שלו, והוא לא מוציא את זה, זה כאילו פורקן נכון לתכנים האלימים. ודווקא מחקרים שאני מכיר יותר מאוחרים, הראו שלא זה ולא זה, זה נכון. יש אנשים שיש להם פרדיספוזיציה, נטייה מוקדמת לאלימות, ויש אנשים שאין להם. מי שאלים גם ככה, זה פשוט נותן לו רעיונות אחרים ליישם את האלימות שלו, ומי שלא אלים, זה לא ישפיע עליו. אז כאילו, באותה מידה, לא יודע, זה כל, אז אסור לשים קומדיות רומנטיות, כי אז לאנשים רומנטיים זה ייתן רעיונות איך להציע ניסויים לחברה שלהם, או לא יודע מה. אני חושבת שזה גם, אתה יודע, שזה הרבה יותר קל להשים משחקי מחשב אלימים מאשר נניח אי שוויון חברתי, או כל מיני חוקי הנשק בארצות הברית, מערכת בריאות. בארצות הברית יותר קל להשיג נשק מאשר טיפול פסיכולוגי. כן, אתה יודע איך זה... זה ממש ממש עצוב. ויכול להיות שתהיה בעיה עם אנשים... אבל תקשיבי, טיפול פסיכולוגי צריך לשנים. נשק מספיק פעם אחת. אני חושבת שבאופן כללי, יש אולי בעיה עם אנשים שלא מבדילים במציאות לדמיון, וילדים באמת לפעמים לא מבדילים. אבל באופן כללי, ילדים גם אוהבים ללכת מכות. ילדים הם אכזרים ואלימים אחד כלפי השני. זו אמירה קצת שהיא מוגזמת לדעתי לומר את זה באופן גורף. אני כן, אבל שוב, אני חושב, תראו, אני בתור ילד כל כך אהבתי WWF ולשחק מורטל קומבט וכל התכנים הכי, וטרמינטור וכל הדברים הכי אלימים וגורים וזה וכל זה, אבל אף פעם זה לא גרם לי ללכת ולרצות, כאילו, ללכת מכות עם מישהו או להוציא את האגרסיה שלי. להפך, לפעמים באמת הייתי עושה את עניין הקתרזיס הפורקן הזה. אם הייתי עצפני, אז הייתי לוקח את קיינו ומוציא למישהו את הלב במורטל קומבט, וזה היה הפורקן. אין דרך יותר טובה לקבל קתרזיס מלהוציא למישהו את הלב. אני לא יודעת, אני חושבת שיכול להיות... רגע, רועי, אתה מדבר על וירטואלי. כן, כמובן. אני חושבת שבאופן כללי, במיוחד בתרבות האמריקאית, יש יותר בעיה, הם אוהבים להאשים את זה על אלימות, אבל זה יותר עניין של לחץ. אנשים שיש שם תרבות של או שאתה מנצח, או שאתה לוזר, או שאתה מלך, או שאתה זבל. ואתה יודע, אנשים פשוט
מודדים להיות אכזרים אחד כלפי השני כדי לנצח. זה כאילו, זה מה שיוצר תסכול ואלימות ומרמור ודברים כאלה, ואחר כך אנשים הולכים מוצאים את זה אחד על השני. אני ממש חושב, זה בכלל לא קשור למדיה ואלימות בסרטים או משחקים. נושא הדיון, למה הדס שונאת אמריקאים? כי מגיע להם. לא, באמת, זה היה קצת איזה. טוב, אנחנו מדי, מפעם לפעם אוהבים להמליץ לכם על איזשהו משהו גיקי בפינה שלה, שנקראת אני אבנר ויש לי לקוט דיבור. אז אנחנו מדי פעם רוצים להמליץ לכם על משהו, גם אני אוהב אותי. ואנחנו קוראים לפינה הזו גיק קומנדיישן. הדס, על מה את ממליצה לנו היום? אני רוצה להמליץ לכם על הסרטונים של בחור שנקרא מובי בוב, באתר שנקרא אסקייפיסט, שבאופן כללי יש בו הרבה תוכן גיקי מאוד מאוד כיפי, קומיקס וסרטונים וזמים כאלה. הוא עושה סרטונים, הוא גם מבקר קולנוע, אבל הוא גם הרזידנט גיק שלהם. יש לו סרטונים בנושאים שאנחנו מדברים עליהם הרבה, התלבושת של וונדר וומן, המכנסיים, כן או לא. אה, זה מכנסיים? נראה כמו מכנסיים, אז זהו, שיש כאילו דיון, האם וונדר וומן תלבש מכנסיים בסרט או לא, משהו כזה. אומרים שכן, מכנסיים וז'קט אור. אוי ואבוי. לא, בכל מקרה, הוא עשה גם סרטון על השיימינג של שי-הולק, על הבאד פלק, הוא עושה גם הרבה סרטונים על ההיסטוריה של קומיקס. אם אנשים רוצים לחקור קצת על היסטוריה של קומיקס, זה ממש, כאילו, מקור ממש ממש טוב. כל נתודות זהות, וכאילו רקע של... תודות זהות, והרקע על למה הקומיקס גרוע ב-90s, וכל מיני דברים כאלה, זה ממש ממש משעשע. הוא עושה גם סדרות אנימציה הזויות, וגודזילה, ודברים כאלה. באופן כללי, אני מאוד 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 אוהבת, מאוד מאוד מסכימה, וזה הכי חשוב. וזה מתעדכן תדיר, כאילו? זה משהו ש... כל שבוע, יש זה. הוא עושה גם את הביקורות סרטים, גם כן על סרטים שאתה ואני רואים כל שבוע, ועושים לכם זכירות. אל תחליפו אותנו. שוב, אנחנו עושים דברים ביחד. הדס, אנחנו מגישים תוכנית ביחד, זהו. שער השבוע אנחנו לא מתראים, אנחנו לא משחקים משחקי וידאו ביחד. אני רואה אותך יותר ממה שאני רואה את אמא שלי. אז זה בעיה שלך עם אמא שלך. את רואה אותי אחת לשבוע. אני גם רואה סרטים כל שבוע, אבל לא איתכם לבד. כן, יש לך את זה ביותר פולני? לא. זהו לתוכנית פרק 41 של גיקאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אם יש לכם שאלות, תיקונים, או שאתם חושבים שרואי צריך לקבל סרט סולו, אתם מוזמנים ליצור קשר איתנו בדרכים הבאות. אני אבנר מירב, אפשר למצוא אותי בפייסבוק, או אבנר מירב באנגלית עם Y, או אבנר מירב בעברית עם יוד, או בטוויטר כרוכית אבנר 82. הדס, איך אפשר למצוא אותך? אני הדס ניסן, גם בפייסבוק וגם בטוויטר. וואו, איך אפשר למצוא אותך? אני אפשר למצוא אותי תחת רואי ברדה בפייסבוק ותחת רואי ברדה בטוויטר. טוב, תוכלו למצוא קישורים רלוונטיים לכל הנושאים שהזכרנו בפרק, בדף הפרק, באתר שלנו. גיקאוט נמצאת בגיקסטר.co.il/גיקאוט. בפייסבוק אנחנו גיקסטר בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @גיקאוט.il, והמייל שלנו הוא geekout@geekster.co.il. אני מזכיר למאזינים על הגיק טאג של השבוע. זה גיק קרוסאובר, נכון? #geekcrossover. כתבו בטוויטר איזה קרוסאובר של סדרות טלוויזיה הייתם רוצים לראות, מנשנו אותנו וכנחו #geekcrossover. לפני שנלך, כמה תודות, תודה למפיקת השידור שלנו, דפני מגן. תודה לרדיו בינתחומי ברצליה 106.2 FM שמארח אותנו. גיקאוט משודרת ברדיו בינתחומי בכל יום שני בשעה 8 בערב. תודה לוולדיק סנדר שיצב לנו את הלוגו ויצר את גרסת הקריקטורה שלנו. תודה לגוסטבו פרידמן שעורך את הפרקים. תודה לעומר ויול ניניו ולמירי נמנוב שמארחים אותנו בגיקסטר. לכל פרק בשל גיקאוט יש עמוד בגיקסטר עם כל הסרטונים, התמונות והנושאים שעליהם דיברנו בפרק. תודה רבה. סופו של דבר לכם ולכן המאזינות והמאזינים שלנו שהזנתם. אנחנו מקווים שנהנתם איתנו. כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיקאוט, פרק 41. אקסלסיור!